היום היה רוכב שמכר כובעים, אך הוא לא היה רגיל ככל הרוכלים. הוא לא נשא את סחורתו על גבו, אלא נשא אותה על ראשו. הרוכל השתדל ללכת זקוף, וזה היה נראה כמעט כמו כישוף. זקוף ולא שפוף, הוא סובב בכפר, ואף כובע לא נפל, אך מזלו באותו יום עליו לא שפר. בלכתו היה מכריז: כובעים, כובעים למכירה, כל כובע בשקל, כחולים, ירוקים, צהובים, אדומים ועוד. אך באותו היום לא הצליח למכור אף לא כובע אחד, והרוכל העייף הרגיש מעט לבד ונפחד. החליט הרוכל לנוח בחיק הטבע בצל העץ, ולהפסיק כך סתם עם כובעיו להתרוצץ. החליט ויצא את העיר, וכבר דמיין איך ינוח ואף אחד אותו לא יעיר. הלך והלך עד שהגיע לעץ גדול מאוד, התיישב בצילו לפני שימשיך שוב לעבוד. הוא ישן שעה שלמה. כשהתעורר, הרגיש הרוכל רענן ומוכן למשימה. התרומם ללכת להמשיך בעבודתו, אך גילה כי כל כובעיו חסרים, מלבד זה שעל ראשו. הסתכל לצדדים, מאחורי האילן, ואז למעלה, הביט ונדהם. שפשף את עיניו הרוכל המופתע, וגילה תגלית ממנה די נרתע. על כל ענף של העץ התמיר ישב לו קוף עם כובע אדיר. הקופים חייכו והביטו ברוכל, והרוכל לא ידע מעליו לעשות. החל לדבר אל הקופים ולעשות קצת תנועות משונות. תחזירו לי את הכובעים שלי! הרוכל התרגז והמשיך לדרוש. אמרתי, תחזירו לי את הכובעים! הרוכל השתולל וכעס נורא, רצה ברגלו ודרש. תחזירו לי את הכובעים! לבסוף התייאש הרוכל ובכעס השליך את כובעו יחידו על הארץ והחל להתרחק מהעץ. לפתע החל מטר של כובעים לרדת, והרוכל בלי לחשוב פעמיים אסף במרץ את כובעיו, סידר אותם על ראשו וניסה לנוס על נפשו. זקוף ולא שפוף, המשיך הרוכל בעבודתו, יצא חזרה לעיר וקרא: כובעים, כובעים למכירה, כל כובע בשקל. היום היה מוכר כובעים שלא הצליח כל כך בחיים. ניסה וניסה למכור סחורתו, אך איש לא הפנה אליו מבטו. מרוב ייאושו כובעיו לראשו, נלחם לו ביער וכך בשנתו. יצאו להם אל העצים כובעים שובבים שביער גרים. תעשו זאת את כל כובעיו, אוי מה קרה שפתח את עיניו. הוא נרגש, התחנן,
עושים, ניסה להחזיר לעצמו כובעים, ובחר, הם חשבו שזו